לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, תחילת שבוע חדש, גלעד צבי, כשהייתי לוח כל התוכנית, ערב טוב ישראל היום. ערב טוב. גדעון לוי, עיתון הארץ. אהלן. מה שלומך? בסדר גמור. מה עשה לך את היום, על מה אתה חושב, מה מחשבותך? היום, מה עשה לי את היום? תן לי להיזכר, מה אני עשיתי בכלל היום? מה עשה לי את היום? לא זוכר. גדעון לוי, חבר'ה מתמתן, גלעד צבי, מה עשה לך את היום? לא לפחד. לא לפחד, אני רואה אותך, אני יודע מה אתה הולך להגיד, אז תגיד. הוא מסמיק, תשימו לב. מה, על זה, על הטיימס? תגיד מה שאתה אמרת, אתה לא רוצה, אל תגיד. לא, דיברנו מקודם, יש פרסום ממש מעכשיו של הניו יורק טיימס, אחד השותפים של היועצים של שר, היועצים האמריקאים של שר, מואשם כרגע בהטרדה מינית של 21 גברים בהודעות דרך הרשת. אז כתבתי, זה גם דרך להפריח תקווה חדשה, אני חושב. זה עידן חדש. זה דרך מאוד מעניינת, בואו, לא מתאים לי השיח הזה. בואו נתחיל בציוץ הראשון של זאב קאר, ובואו תתייחסו בבקשה, ננסה לעבור על הדברים שקרו היום. מי רוצה לקרוא? בבקשה, זה גלעד, תתחיל אתה. הכלל האפידמיולוגי הראשון שלומדים בבית הספר לאגדות בריאותיות קובע שהלוויה המונית מדבקת פי כמה מהפגנה המונית. זה הרי ידוע לכל. שיטה. גדעון, מעניין אותי לשמוע מה דעתך. יש עכשיו הרשת גועשת, יש שתי תמונות. הרשת של ההפגנה הגדולה מבלפור. צריך להגיד ביושר, יש עוד תמונה של הלוויה גדולה ביפו, ויש את ההלוויה הגדולה בירושלים. הנה אנחנו רואים את שתי התמונות, התמונה למטה בלפור. שואל אותך, אתה איש הגון בסך הכל, בוא תגיד לי מה אתה חושב. תראה, אני לא הייתי רוצה שלא זה ולא זה יהיה. ואם אני הייתי בלפור, הייתי מודיע על הפסקה כבר מזמן. פשוט הייתי מודיע שאנחנו מפסיקים. זה לא אומר שההלוויות והאירועים ההמוניים אצל החרדים היו נפסקים. אני לא חושב. אתה לא חושב? אין קשר, לא, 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 אין קשר. הם בשלהם ואלו, אבל זה עדיין לא סיבה לבלפור לא להגיד, רבותיי, זה זמן אחר עכשיו, אמרנו את דברנו, נגיד אותו באמצעים אחרים, ונפסיק עכשיו עם הצוללות ועם הדגלים השחורים. אבל זה לא קרה. אני... אתה חושב על ההפגנות האלה עוזרות להם? למחנה השמאל בכלל? הגדר עוזרות, הרי הם לא יודעים מה הם רוצים, אז מה זאת אומרת עוזרות? הרי אין להם מטרה. גדעון לוי, אתה לא יודע מה הם רוצים, אני לא יודע. אני בעיקר לא יודע. אני שומע אותם פעם עוברים לפעמים טופים. אני יודע מה הם לא רוצים, אין לי מושג, וגם להם אין מושג מה הם כן רוצים. הם לא רוצים את נתניהו, חוץ מזה אין שם כלום. סבבה, יש בחירות, אני לא... לא, בסדר, יש בחירות, זה חודשיים. ברור, ברור, עזוב, אני הרי לא הייתי שם בעולם, אז אתה לא צריך... כן, אוקיי. ולא במקרה לא הייתי שם בעולם, ואין לי שום כוונה גם להיות שם. רגע, למה אין לך כוונה להיות שם? הרי אני מניח מבחינה פוליטית, אתה כנראה ברובם חולקים את אותם עמדות. לא, לא, ממש לא, ממש לא, ממש לא. למה לא? יש די תאום בינינו. כי לא ניכנס לכל הפרטים, אבל קודם כל, כל התנועת מחאה הזאת, מיומה הראשון, אני נגדה. מיומה הראשון, כי היא מבוססת רק על רק לא ביבי, זאת לא תנועת מחאה. לגדעון טוען בגדול שאין פה שמאל אמיתי. נכון. הוא אומר, אם אתם שמאל, תהיו שמאל אמיתי. לא, אבל נגיד העורכי דין, העורכי דין של משל עוזרים, לאה צמל. כן. אבל היא לא הפגנה לאה צמל. לא, אבל המערכת שמה שנקרא, שמגבה, אהוד ברק וגדעון לוי זה אותו הדבר? לא, ממש לא. אלדד יניב, גדעון לוי, חבר'ה של קריים מיניסטר. עזוב. זה גדעון לוי? לא נראה לי. אני בתהליכי פרידה מהציונות, האנשים האלה הם ציונים. אני חושב שמחאה שמבוססת רק על להגיד לא ולא ולא. אני גם חושב שנתניהו היא לא האופציה הכי גרועה. יותר מזה אני מוכן להגיד. הוא לא האופציה הכי גרועה כרגע. ממש לא. לא האופציה הכי גרועה למי שרוצה להיפרד מהציונות? לא, לא. איפה אני ואיפה הציבור? לא האופציה הכי גרועה מתוך האופציות הקיימות. נתניהו הוא ודאי לא הגרוע שבהן. אין בכלל לספק. דווקא כשהוא הולך לקיצון כאילו על הציונות, שבאמת קשה לשמוע את זה, אני אומר את זה בחברות. קשה לשמוע כזה משפט על הציונות. מצד שני, אומר לך, נתניהו הוא לא הכי גרוע. ברור, ברור. אתה מבין את הכל פה, תראו, יש פה שבר אידיאולוגי שחוצה לדעתי גם את השמאל וגם את הימין, וכל ההגדרות צריכות לעבור פה רענון מחדש. מה אתה חושב? אני חושב שאתה רואה בסקרים איך פתאום מחלקים את זה, זה כבר לא ימין שמאל, זה גוש נתניהו, גוש לא נתניהו, ובגוש לא נתניהו מכניסים את ליברמן, את הרשימה המשותפת. כלומר, אין ימין שמאל? שזה הזייר. בואו נעבור לציוד של עינו, נראה אותו זה מעניין לעניין באותו עניין. נראה, תעשה עכשיו גדעון יקרא לנו, בבקשה גדעון, זה קצת קטן. מה זה לגיל שלי? מה אתה הגזמת? על ההלוויות ביפו ובמלפחם ב-N12, בערוץ 12, בטעות לא הוציאו פוש. טעות, טועים, טעינו, תקלה טכנית. הסטודנט שכח, הפוש נפל לכיור. כלומר,
מה שאינון בעצם אומר, גדעון, זה שעל הבנות המניות ורואים אחרים אין פושים, והוא בעצם רומז לכך שיכול להיות שהחרדים הם הבטן הרכה של גוש הימין, של גוש נתניהו, ולכן אנחנו רואים עכשיו מתקפה מאוד גדולה בנושא החרדים, לאו דווקא בגלל של התקשורת פתאום אכפת מהקורונה. כמה עינון, ואני מודה שגם אני קונספירטיבי, וכמה זה קשור למציאות? אז קודם כל אתה יודע שהשמאל הרבה פחות מתוחכם ממה שמיוחס לו. כן. דבר שני, אני במשך המון שנים חושב שהחרדים הם כאן קורבן לגזענות, ואני אמרתי את זה וכתבתי את זה, לגזענות שפלה ואפלה. יחד עם זאת, גם כתבתי, וסליחה שאני מצטט את עצמי, שהתחילה המגפה כאן, כתבתי שהם מתנהגים כמו גיס חמישי, שהם איבדו את הסולידריות עם שאר החברה. בלפור לא איבדו את הסולידריות? רגע, נחזור לבלפור. אוקיי. לגבי החרדים, אני באמת רוחש להם גם כבוד וגם יחס של... של אנשים שהם קורבנות של גזענות, כן? הם שחורים, הם שונים, ולכן מתנהגים אליהם כפי שמתנהגים אליהם. אבל אני חושב שבפרשה הזאת הם באמת שמו גט קריטות מהחברה בישראל, כי הם מסכנים את כולנו. אין מה להשוות בין מה שראינו היום בירושלים לבין ההפגנות בבלפור, רק מבחינת ההיקף. יש פה 20,000 איש בהלוויה הזאת. ושם אלפים. טוב. והלוויה ביפו. אתה לא חושב שברגע שיש חריגה למישהו אז נוצרת אנרכיה? ברור שנוצרת אנרכיה. למה לא אוסרים את הכל? למה לא אומרים זה אסור וזה אסור? שימון, נורא קל להגיד את זה. לא, זה חברה עם ערבות הדדית וחוק. איך אתה מונע בכוח 20,000 חרדים ללכת להלוויה? איך אתה מונע? אולי אתה נותן להם דוגמה אצל אחרים? לא, זה לא ישפיע עליהם. זה לא ישפיע עליהם. אתה יודע טוב מאוד. אתה מסכים איתו? זה לא ישפיע עליהם. זה לא ישפיע עליהם. אני חושב שכל השיח הזה... קודם כל, בוא נשים את הדברים על השולחן. את התקשורת לא מעניין שיש התקהלויות, ואנחנו רואים שזה מתאים לאג'נדה שלהם. לא, אבל תענה לחרדים. הוא שאל שאלה קשה. לא, אז זה קודם כל. הוא שנגיד שאין בלפור. נגיד אין בלפור. לא, אז אני אומר. החרדים יצייתו להורות? אני לא יכול לדעת. אני כן יודע שמה שאני רואה שכרגע, למשל בלוויה היום, זה אני מסכים עם גדעון, וזה בלתי נסבל, וזה לא משנה, הרי המגפה הזו זה לא, היא פוגעת רק בערבים, או רק ביהודים, או רק בחרדים. אז אמרת ערבים, העורכת שואלת אותך, והערבים כן היו מצייתים ביפו בהלוויה? תראה, בינתיים העובדה היא שאצל הערבים יש הרבה יותר משמעת יחסית, מאשר אצל החרדים, אין משמעת. אבל הערבים, גם מבחינת חיסונים, יש הציבור החרדי, זה נכון. הציבור החרדי הוא כרגע. אבל אני מציע שנפסיק, אנחנו סתם הרי מלבים שנאה נגד, אתם רוצים שאני אגנה את הערבים, ואני רוצה שגנו את החרדים. לא, אני רוצה שיגידו שעשו לכולם. אבל אתה יודע טוב מאוד שאין דרך לכפות על הציבור הזה, חוץ מאשר אם נתחיל לראות, אתה יודע. אנחנו לא רוצים להגיע לשם. הלוויה כזאת אתה יכול לפזר רק באש חיה. אתה לא רוצה להגיע לשם. אני גם לא מבין, אלה שהיו היום בלוויה, הרי לאן הם חוזרים? הם חוזרים למשפחות שלהם, לילדים שלהם. נכון, נכון. צריך להגיד, בתור הציבור החרדי עצמו, יש ויכוחים ויש שאלות, וזה לא פשוט. אבל בואו תראו, גילינו ממצא נדיר ביותר אתמול שהיה בבלפור, פתאום הגיע. אני לא יודע אם קלטו את זה המצלמות, מוסי, תתני לנו את זה. תראו מה הגיע פתאום לבלפור. כן. גילה, אתה יכול להסביר לי את זה? איך פתאום יש מכת"זיות בבלפור? זה ראה להקריא? כן, תקריא. במהלך תהלוכה שמפגיני בלפור החלו עימותים אלימים עם כוחות משטרה סמוך לבית הנשיא. המשטרה עושה שימוש במכת"ז. כן, מה קרה? זה קשור לעתירה שעתרו על האפליה בין חרדים לבין מפגיני בלפור? מה קרה שפתאום יש מכת"זית נגד? תראה, יכול להיות שעם כל ה... אנחנו רואים את אהוד ברק מתהדר בזה שהם מנעו מנתניהו, גרמו לו שעות להסתובב ברכב מוסווה מסביב למעון ראש הממשלה. אנחנו ראינו דיווחים של המשטרה על פריצות, יכול להיות שמבינים שיש פה איזשהו סיכון ביטחוני ממשי. תשמע, גדעון, אני לא יודע אם אתה מכיר את הספר, דגלים על הגטו של מישה ארנס, שנגד הנאצים אנחנו לא מצליחים להתאחד, ויש את האצי, כן, ותכף יש על הנגלביץ', כאילו יש ימין ויש שמאל במלחמה נגד הנאצים. יום אחד לא נקום ונסתכל על המלחמה שלנו במגפה ונגיד, איזה אידיוטים היינו שלא הצלחנו להתאחד פה? לא. לא? לא. לא. כי זה... מה, אתה לא אוהב שעושים נעים בגב? כאילו באופן עקרוני יש לך את זה, גדעון לוי. לא, באופן עקרוני אני לא כל כך מתפעל מייחודים, כי בדרך כלל ייחודים... אבל מגפת קורונה. רגע.
קודם כל ייחודים הולכים יחד עם המילה אחידות. זה בא מאותו שורש. אוקיי. אני לא רוצה אחידות. ממש לא רוצה אחידות. גדעון מפלג. אני מנסה. לא, מותר להביע את דעתו. אבל ברור שיש שעת... חסר לי שכולם יגידו אותו. ברור שבשעת חירום צריך להתאחד והכל הרי זה הולך בלי לדבר. אבל יש דברים שצריך להבין שהם בלתי אפשריים. הציבור הזה של החרדים... הוא בלתי אפשרי לאילוף בכוח, הוא בלתי אפשרי, אפשר לשפר, אפשר להשתדל. זה יתבטא בקלפי, בוא נדבר פוליטיקה. לא. זה לא יתבטא בקלפי. תראה, הימין לא יפסיק, תראו, הבטן הרכה של גוש הימין, כן, אבל מי... זה נושא דת ומדינה. בסדר, אז אולי גדעון סער ירוויח קצת יותר על חשבון נתניהו. אגב, מה דעתך על גדעון סער? מעדיף את נתניהו כמובן. למרות שקוראים לך גדעון. למרות שקוראים לך גדעון. ולמרות שאשתו מקסימה. יש לי בן בשם גדעון. יאללה, בוא נעבור לשוטר שנפגע אתמול, נראה את זה. קדימה מוסים, קדימה ריקלין, יש לי? אוקיי, קדימה, מי יקרא? טוב, אני אקרא. אין מורה ואין בושה, כמה משתתפי תהלוכה בירושלים ניסו ערב לחכות את אירועי הקפיטול בארצות הברית, הם ניסו לפרוץ לבית הנשיא כשבדרך התעמתו עם שוטרים, זרקו למעבר חפצים, שוטר נפצע בפניו, נדמה לי שגם כתב ידיעות אחרונות דיווח על זה, זריקת בקבוקי זכוכית, נעצר חשוד כשהוא מדיף ריח אלכוהול חזק ושוטר נתפס חומר חשוד כסם, פראי אדם ותו לא. מי רוצה להגיב? מה, גלעד, יש אלימות בשמאל? אני ראיתי שאחרי זה ג'וש מארץ הגיב לו ואמר, מה פתאום? לא רצו לפרוץ לבית הנשיא, רק רצו לפרוץ את המחסום שמוביל לבית הנשיא. זה שני דברים שונים לחלוטין. באמת לא היה שום כוונה. בטח הם רצו לפרוץ בשביל להישאר שם ולא לעשות כלום. חבר'ה, אני אומר לכם בצער רב, לא יודע, שהשמאלנים לא מסוגלים לפרוץ את בית הנשיא. הם פשוט לא מסוגלים. לא כי הם לא רוצים. הם הוכיחו את עצמם. אם תשאל את השב"כ, המשטרה. עזוב. תשמע, ראש הממשלה ואשתו פעם ראשונה. הרי לפני חודשיים שוטר שבר רגל. מכיר את הסיפור. בכל התנגדות מקומית, ביצהר להורדת חלון, יש יותר אלימות מאשר בכל הפגנות השמאל גם יחד. וזאת עובדה. אבל אני גם לא חושב שזה איזשהו מפחות. טוב, נו, שוטר נפצע בצלעות. לא, שבר רגל הרי לפני את הבלש. חבר'ה, אין אלימות. יש הקטנה כפי אלימות של השמאל. לא הקטנה, לא. יש להתקוממות על הסימטריה. כל הנרצחים הפוליטיים בתולדות ישראל, עד המאה, מאז 48, לפני 48 זה היה שונה, הם כולם קורבנות של הימין. זאת עובדה. אין נרצח בידי השמאל. אין ולא היה. אתה מכיר את המילה סזון? אני אמרתי, אבא שלי זיכרונו לבחיה בלחי. שמעת מה שאמרתי? כן, אבל למה אתה מכיר את הספירה מ-48? כי מקום המדינה. ואגב, אתה מכיר את דוד פינקס? מקום המדינה, ברור. אתה מכיר את עמוס כנן? כן, כן, כן. נו, אתה רואה, כל דבר שאני אגיד לך, זה כאילו... רגע, אבל הערבים הם לא חלק מגוש השמאל? מה קרה? ערבים לא חלק מגוש השמאל? נו, ערבים לא חלק מגוש השמאל? אז מה קרה למחבלים ערבים? חבר'ה, עזבו, אנחנו סתם... זה לא קשור. בסדר, אנחנו לא נצטרך לסכם את העניין, לא נצטרך להגיע לתשובה. בוא נעבור לציוץ הבא וננסה להתקדם פה. אני לא חושב שערבים מגוש השמאל. לא? מה זאת אומרת? הם רוצים להקים איתם... הם מצביעים עבודה, הם מצביעים מרץ. הרי הם כועסים עליך. Vaccination, I'm 42 years old, so here in Israel, I am in the group which they are now vaccinating, the world's most successful vaccine program, now vaccinating people 40 and over, also vaccinating teachers, and as well as that, students who are sitting exams this summer, 16 to 18 year olds who are sitting exams this summer, they too are eligible for the vaccine, I'm heading in now. The Israelis have now managed to vaccinate more than 80% of those people over the age of 60 within this country. They hope to get to 95% over the age of 60. They think that that's possible. And because of the success and the speed of the program, they're now, as I say, down to vaccinating the age group of 40 and above, which is an extraordinary achievement. It is a small country, just 9 million people or so, but they have a very efficient health system. They did a deal, the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu did a deal with Pfizer very early on. He paid a high price. He told his bureaucrats to cut the crap, in his words, and pay whatever was needed to be paid to get a large dose or a large consignment of vaccine and to get a regular consignment. טוב, גדעון, זה כתב של הסקיי ניוז, הוא הלך, התחסן בעצמו, התלהב מהחיסון הישראלי. אנחנו עדיין מתלהבים? כן, לגמרי. זה באמת, פה התמונה היא חד משמעית. מלא מלא הערכה למבצע הזה. אתה בצורה כתבת מאמר בארץ? כתבתי, מותר להגיד מילה טובה, צריך להגיד מילה טובה, הרבה מילים טובות, גם על ההבאה,
גם על מלאכת הארגון, זה דופק, זה עובד. אתה התחסנת כבר חיסון שני. פעמיים, כן. כן, גם אני, תגיד לי, כמה אנחנו רוצים לפחד מהמוטציות? אני נורא מפחד, אני חושב שאנחנו... אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו אישי אפילו. בת הזוג שלי, כמו שאתה יודע, היא שוודית. כן. והיא כבר תושבת ישראל, והיא חוסנה כבר פעם ראשונה, ותחוסן פעם שנייה. והיא כתבה בפייסבוק, הוריה המבוגרים בשוודיה הנאורה, שהיא באמת מופת בהרבה דברים, לא התחסנו עדיין. והיא הצעירה כאן התחסנה, והיא כתבה, בושה לשוודיה, אני התחסנתי והוריי המבוגרים לא התחסנו. ואחרי כל זה אתה אומר לי בתחילת התוכנית, no. אני בתהליכי פרידה מהציונות. מה הקשר? כל שתגיד לי, מה תראה הקשר? איזה יופי, ישראל. תראה איזה יופי. גאווה. גאווה גדולה, ובוא נשנה את זה כדי שתהיה גאווה עוד יותר גדולה. מה אתה אומר, גילת? אם היא פלסטין הגדולה, אז בטח היה פה מלא. לא תהיה פלסטין. לא, זה עכשיו פלסטין. בוא, מה אתה אומר על סקיי ניוז? לא, אין זה, זה באמת מדהים. יש לי חבר מספרד, כאילו ישראלי שגר בספרד, והוא אומר, הדיבור על חיסונים זה כמו סוג של מדע בדיוני, כאילו בכלל לא... אני הבנתי שאנשים משלמים עשרות אלפי יורו כדי לנסות... אתה רואה, אני חושב שמי זה אלעד שמחיוב, הוא עשה איזה שרשור על המלחמות עם בין בריטניה לאיחוד האירופי, וחשבו להפעיל איזה סנקציות מטורפות, כאילו הכל בשביל להשיג חיסונים שלנו, באמת, ואנשים פה מדברים על מחקר, אולי אנחנו מושא למחקר קליני, אנחנו ניסוי של העולם. עזוב, תמיד יגידו לך, ובסוף הם יגידו שזה שוחד בחירות, הרי אתה יודע איך זה. כן, אגב, אני מקווה שמנדלבליט יעשה משהו בנידון, עם העניין של המענקים, הרי חיסון זה עוד יותר שוחד בחירות, לא? ברור. זה יותר מסיקור הוגן. הרבה יותר מסיקור הוגן. טוב, בוא נעבור לציר צבא. הענות חריגה. חיסון חריג. אני כבר לא מצליח לעקוב אחרי שטף צמדי המילים של מנדלבליט. זה באמת... פתיחה דלת עכשיו יש. טוב, אוקיי. טוב, אני לא רוצה להציב את גדעון. באמת, גדעון, צר לי. גדעון, בבקשה, תקרא. לגנץ לקח שנתיים לחולדאי חודש, בפעם הבאה אני מבקש מסיבת עיתונאים אחת עם הודעת ריצה והודעת פרישה. אחיי ואחיותיי, באתי לשנות, באתי להחזיר את המדינה למקום שפוי, תם עידן נתניהו. עם זאת לצערי, הסיטואציה הפוליטית לא מאפשרת לי להמשיך לרוץ, טובת המחנה ואני פורש, ערב טוב. לא מצייר אותי בכלל, אני בכלל מציע כמה לקחים להפיק מזה. אוקיי. תודה שזה יפה. זה יפה. הלקח הראשון, אני מציע שנרגע קצת מעניין הגנרלים. בואו נרגע קצת. ראינו, הבנו, גיבורי תהילה, אבל לא בבית ספרנו. ולא קשורים לפוליטיקה. ולא קשורים לפוליטיקה. כישלון אחרי כישלון, וזה לא מקרי, זה לא צירוף מקרי. נכון שאחת ל... יש איזה אהוד ברק אחד, שהוא בוודאי ברמה אחרת לגמרי מכל אלה. ועדיין הוא הראש ממשלה הכי קצר במדינת ישראל. נכון. ויש משה דיין ויש אריאל שרון, יש חריגים, אבל ככלל בואו נזים את הקסם הזה. אבל איך אתה מסביר את הפער, גדעון, בן חולדאי שפה איפה שאנחנו נמצאים הוא מלך, והוא יוצא לזירה הארצית, ותשמע, הוא יוצא למח. שמע, אם הוא היה שואל אותי, הוא לא היה יוצא, הוא ראש עיר נפלא, אני אוהב את האיש הזה באמת באופן אישי, אהבה אמיתית, הוא איש מקסים וראש עיר ענק, זה גדול עליו. מצביק. קודם כל הוא בהחלט מפקיר את דרום תל אביב, אני גם מסכים שהוא ראש עיר טוב, אבל לא לדרום תל אביב. לא, אבל מה אתה אומר על מה שקורה עכשיו? אבל לא, זה הערה חשובה. אוקיי. יש קטע שעכשיו רץ מהתוכנית מסודרים שגדי טאוב שיחק, שהוא כאילו מין קמפיינר, והוא מסביר לאנשים אחרת, כל דבר אחרת. ואז השמיעו רעיון של שאשה ביטון. נפתלי בנט. לא, שאשה וגם בנט. כן, אבל שאשה ביטון זה מדהים. היא אמרה, קטע חתכו, מן הסתם זה ערוך, בקטע של בערך 30 שניות, משהו כמו 7 פעמים, היא אמרה, אחר, אחרת, צריך לעשות אחרת, אנחנו באים לעשות אחרת, שזה מערך שהעסק די ריקני. חלול, חלול. חלול, כן. טוב, בוא נראה את הציוץ הבא של ישי פרידמן, יש לנו אותו? על החתימה של גדעון סער, בוא נראה את החתימה, אני רוצה לשאול אתכם, באמת, גדעון, יצא לך לראות... בוא נקרא את זה, גדעון, תקרא בבקשה, בנימין נתניהו. בנימין נתניהו חותם על 4 הסכמי שלום, גדעון סער חותם לאופיר אסייג על מסמך שאפילו לא קרה, זה כל הסיפור. אוקיי, מה לדעתך עבר עליו שם? מה קרה שם? אני בעיקר מציע שלא נדבר על זה, כי זה כל כך שולי וכל כך לא חשוב. ברור שזה היה מביך. שחטו אותו. נו, בסדר. אוקיי. בסדר, נו, זה לא מעלה או מוריד את גדעון סער. אוקיי, למה הוא יורד בסקרים?
כי אנחנו כל הזמן במצבי רוח, אנחנו במצב של חולות נודדים. כמו שמישהו כתב ביום שישי בארץ, זה אנחנו ילדים שמביאים לו צעצוע חדש, מתלהבים נורא, אחרי כמה שעות נמאס מהצעצוע, רוצים צעצוע חדש. אני רוצה להזכיר לך שבנט היה הצעצוע שכולנו התלהבנו, וכבר כל השמאל הצביע בשבילו. שבועיים אחרי זה שר, שבועיים אחרי זה חולדאי, עכשיו מרב מיכאלי באיזושהי פריחה. כשאין כלום, אז כל דבר מנצנץ לרגע. כשאין כלום? אין כלום. למחנה הזה אין כלום. אין כלום, חוץ מאשר לא נתניהו, אנחנו חוזרים לזה. גדעון, אז אולי העניין הוא לא מנהיגות, אלא הוא עניין היעדר דרך. גם וגם. זה דבר כרוך בדבר. זה לא הולך או זה או זה. זה גם זה וגם זה. כשאין לך לא מי ולא מה. אם יש לך מה, כבר תמצא את האיש שיעשה את המי. כשיש לך מי, אולי הוא ימצא את המה. אבל אין לך לא מה ולא מי. ואין לו לא מה ולא מי, אני שומע את את הדקלומים החלולים האלה, את הנאומים כשהם מתחילים לצאת, אפילו חולדאי, כן, מדינה יהודית, אתה כיסחת אותו על זה. נכון, נכון, נכון. בואו נראה את הציוץ הבא, עכשיו נדמה לי של ישי פרידמן, והפעם אני אתן לך להגיב, שלא תרגיש מקופח פה, וגם תקרא, ברשותך. בבקשה. שכל נבו כותב שישראל זקוקה לאיחוי שברים לתחילתו של תהליך ריפוי ותיקון, כי הוא וחבריו כבר לא יסכימו למנהיגות מפלגת משסה ומסיתה. אחרת, כותב נבו, ישראל לא תהיה כפי שהכרנו, ומה זה? וסיפרנו לילדינו, אלא לישות אחרת חשוכה. אם הימין המשיחי ינצח בבחירות, מלבב. כלומר, באותו היגד שבו הוא מדבר על אחדות, הוא גם... הוא ממשיך בעצם לרדת על מחנה מסוג מסוים. אני שואל אותך, גילד, איך זה הדבר הזה? זה אנשים אינטליגנטים. הם לא שמים לב לסתירה הגיונית בהיגד הזה. אני חושב... אנחנו רוצים שלא יהיה פה שיסוי, ואז אומרים, המחנה השני שחשוך. זה לא, זה ממש לא מפתיע אותי. אני חושב שגם זה לגמרי מיובה מאמריקה. אתה רואה את ביידן מדבר על איחוי ואיחוד, ואז הולך וחותם על בערך 40 צווים נשיאותיים, שזה... פי כמה וכמה יותר מכל הנשיאים. לא, ממש לא. הוא מוכיח שלא. כלומר, הוא הולך בכל הכוח. הוא מדבר יפה, אבל הוא הולך... כמובן שלא. עכשיו לא ניכנס לכל הסיפור של ארצות הברית, אבל איחוי ואיחוד אין שם, אוקיי? זה כל המדיניות, כל ההתנהלות שלו עד כה, היא מאוד לא מאחה ולא מאחדת. אם מדברים על ארצות הברית, כן, סליחה. לא, לא, ואני אומר שאם השמאל או המרכז שמאל או אם נתניהו... כרגע בתור מנהיג הימים לא יהיה בשלטון, זה יהיה גם פה. וכל הדיבורים על איחוי ואיחוד ירדו לבית שימוש, ויעשו מה שהם רוצים. תשמע, גדעון, אם מדברים על היעדר דרך או דרך בשמאל, כשאני שומע את ממשל ביידן אומר שהבעיה הכי חשובה היום לארצות הברית, זה משבר האקלים. תשמע, זה מה שחשוב בארצות הברית, לא פערים החברתיים, לא אנשים ברחובות, לא דרך תרופות, קופת חולים. משבר האקלים זה הדבר הכי חשוב? תשמע... בעיניי זה... אני לא מצליח להבין את זה. גם אני לא, אבל אני חי עם אישה שוודית. והיא, אם יש דבר שהיא מטיפה לי כבר 15 שנה, זה שאנחנו... טוב, הולכים... היא פוחדת מהקרחונים על הבית שלו? לא, היא פוחדת מהוודון אמיתי. האנשים שמבינים בזה, מבינים שאנחנו משחקים בחיי הילדים והנכדים שלנו, ואנחנו הולכים להוודון. גם אליי זה לא מדבר, שמעון, אני איתך. אבל אני מבין לא, לגמרי... לא, תשמע, אני ארוג, נתתי אלפי עצים, אני... לא, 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 המצב הוא הרבה יותר אבל נורא. אבל כשאנשים מתים ברחוב... המצב, אתה מדבר על זה שאולי בעוד שנתיים אנחנו נגיד איך לא התאחדנו מול המגפה. נכון. יכול להיות שבעוד 20 שנה ילדינו, אם עוד יהיה להם קול, יגידו איך לא עשיתם כלום. אל תקל ראש בזה, שמע לי, אל תקל בזה. אני רוצה לציין שב-2020, אוקיי, השנה של טראמפ, ארצות הברית הובילה את העולם בירידה של פליטת, כן, כן, ב-13%. הוא פרש מהסכם פריז, ומצד שני הוא הוביל את העולם? כן, כי הסכם פריז הוא לא משרת את מי שרוצה לשפר את האקלים. שוב תגיד את הנתון הזה, ארצות הברית? 13%, אוקיי, ירידה בפליטות גזי חממה. של ארצות הברית של טראמפ? כן. הובילה את העולם, ואתה רואה את זה גם בעניין של פחם. מה שקורה פה, הרי מה הוא עושה עכשיו? הוא אומר, אני עושר, כן, ביידן אומר, אני עושר עכשיו חפירות בשביל גז טבעי. נכון. עכשיו, העולם עדיין לא מוכן לאנרגיות מתחדשות, הוא עדיין לא יכול לספק את הכמות של אנרגיות מתחדשות בשביל שהציבור יוכל בעצם... ולכן יהיו הפסקות חשמל כמו בקליפורניה, אתה אומר. לא, כן, אבל מאיפה זה יבוא? מאיפה יבוא הנפט? הוא יבוא מרוסיה, והוא יבוא מאיראן, והוא יבוא מוונצואלה,
משם, הרי ארצות הברית צריכה להביא מאיפשהו. עכשיו תבין, יש פה עניין אסטרטגי. ארצות הברית אין מספיק בעצמה, נדמה לי שהיום היא יצרנית נפט מספר אחת בעולם. היום, אבל בגלל הדברים שכרגע הוא עוצר, זה בדיוק הדברים שכרגע ביידן עוצר, שיגרמו לארצות הברית שוב פעם להיות תלותית. אז אתה מדבר גם על נזק כלכלי וגם על נזק גיאו-אסטרטגי. זה גם לא טוב לנו. גדעון, סיכום שלך, לבחירות אני שואל. נכון לרגע זה ראש הממשלה בזה נתניהו? אני לא יודע, אבל ברור לי שהוא יהיה איש ימין, וקרוב לוודאי, ברור שנתניהו בא לסיכוי הכי גדול. אתה רואה את השמאל מתאחד? ואם כן, אז מה? ואם כן, אז מה? זו תשובה שאני אוהב. ואם כן, אז מה? זו תשובה שאני אוהב. זו תשובה שאני אוהב. גדעון לוי, סליחה, כן? תודה. אבל זה בא טוב. כנראה שטעיתי. אם אתה אוהב את זה, כנראה שטעיתי. יכול להיות שכן. גדעון לוי, כרגיל מונגרף. תודה רבה. תודה רבה לך, סרטן שאתה בא אלינו. בשמחה. גילה, תישאר איתנו, אנחנו יוצאים לפרסומות. תחזרו אלינו עוד דקה. מיד נשוב. חזרתם אלינו, ערב טוב ליואב יצחק התותח, ניוז וואן מחלקה ראשונה. ערב טוב. ואיתך אנחנו רוצים לדבר על מישהו שאני חייב להגיד לך, הרי אני כבן 70 שנה, לא מבין את הבן אדם הזה, לא יודע מי הוא, לא יודע מה הוא רוצה, לא יודע מאיפה הוא בא ולא יודע לאן הוא הולך, אביגדור ליברמן. תספר לי על הסודות הכמוסים של אביגדור ליברמן. חבר'ה, לחבות את האור, שתהיה אווירה רומנטית. כן. קדימה, יואב. יש הרבה מה לספר. הרבה כן, מה לספר. שעה, שעה או שנה. כן, אבל בשביל זה באמת צריך המון המון כן. זמן. כן, כי יש למר ליברמן הרבה סודות כמוסים. קודם כל, יש דברים שאנחנו יכולים להסכים עליהם. מר ליברמן הוא רמאי, הוא נוחל, עצמח, הוא רגע, שקרן. אתה לא פחד שיתבעו אותך דיבה? הוא שקרן. יש עכשיו זה, משפט. הוא הגיש כבר קובלנה אחת וקובלנה שנייה. מה היה עם באמת עם העדות שלו? הרי היה איזה קטע שהוא לא רצה או... היה קטע, היה קטע שהוא הגיש במסגרת הקובלנה שהוא הגיש נגדי, הוא הגיש גם על כך שקראתי לו מפיוז. וכבר בדיון הראשון הוא ברח מזה. וזה נמחק מהקובלנה. רגע, רגע, אבל אמרת הרמאי, שקרן ונוחל... אתה צריך לפסק? וכמובן אתה אומר. קודם כל, זה מאוד קל, מאוד פשוט. די בכך שלקרוא, כן, את חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה לשעבר יהודה ויינשטיין בפרשת חברות הקש כדי להגיע למסקנה הזאת. התקיימו שם כל, כמעט כל הדברים, כן, שמעידים על היותו מפיונר. אנשים נעלמו, עדים נעלמו, עד אחד, כן, נפטר בנסיבות... אולי שיחק לו המזל. נהרג בנסיבות מסתוריות, כספים מסתובבו, הלוך ושוב, ביתו קיבלה סכום של 2.5 מיליון דולר. שים למה אנחנו מדברים. ליברמן יורד על החרדים וטוען שהם לא עובדים ואומר שהם חיים על חשבון המדינה, כן? וקורא להם צאו לעבוד והוא יבטל את כל החוקים שנותנים להם קצבאות לכל אותם אברכים. בעוד שבוא נבדוק במה עובדים, מה עובדים הילדים שלו. במה הם עובדים? ביתו קיבלה, ביתו קיבלה 2.5 מיליון דולר במסגרת פרשת חברות הקש, באופן בלתי חוקי, באופן ממש מזעזע. והדבר הזה... יום אחד היא קיבלה 2.5 מיליון דולר על חשבון. בחורה בת 21 קיבלה 2.5 מיליון דולר על חשבון הבנק שלה. והנהג שלו גם. והנהג מעסקות סיבוביות עם מרטין שלף, עם צ'רנוי, ועם גורמים נוספים. וזה עבר ככה בציבוריות הישראלית. היום הוא מוצג, אתה שם לב, בוא נשים לב שכמעט כל יום הוא מופיע בערוצי הטלוויזיה ככוכב ומטיף לכל העולם באשתו. כי הוא נגד ביבי. עכשיו, בוא נראה מה קרה עם הבנים שלו. הבנים שלו התמנו כן, לנציגים של מרטין שלף במדינת ישראל. לנציגים. שים לב, כל הזוועות שהיו וכל הכספים שהסתובבו באופן בלתי חוקי, שחיוו כן, גם את מרטין שלף למסור עדות, כן, ולכן הוא לא הגיע לארץ במשך תקופה מאוד מאוד ממושכת בגלל אותן עדויות. כל הכספים וכל הסיבובים וכל העבריינות שנעשתה שם, איך עכשיו מכשירים את הזרמת כספים למשפחת ליברמן, עד ידי כך שמרטין שלף עכשיו הוא ממנה את הבנים של ליברמן, כן, לנציגים שלו במדינת ישראל. וגם זה עובר ככה, אתה יודע, כאילו כלום. ליברמן מוזמן לרינה מצליח, לילה חסון, ולתוכנית הזאת, תוכנית תאים. בוויינט הוא כל יום ראשון שם פותח את השבוע. הוא כל יום מופיע בערוצי הטלוויזיה. והעיתונאים לא שואלים אותו את השאלות הקשות האלה, הם מציגים אותו רק... כמו מה? איזה כמו, שאלה קשה? רק שאלות. כן, את השאלות שלו. למשל, מה קרה לך שהתהפכת?
איך זה שהיית כל כך הרבה שנים, התפת ונאבקת נגד המערכת המשפטית, נגד המשטרה, נגד בית המשפט העליון, נגד היועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות, ופתאום אתה בשנתיים שלוש שחנות שותק, מה קרה? שימי לב שגם יש לך, יש איזה, אל תפריע לי עכשיו שאנחנו בדיוק בנקודות החשובות. יש איזה סודות שאתה מסתיר? יש איזה ענייני מיסוי מסוימים שלפני שנתיים, כן, ככה, עלו וצצו, שהם הסתובבו ברשות המיסים, ואולי עוד איזה, בפני עוד איזה גורמים, שאתה נורא נורא חושש שהדברים האלה יתהפכו על הראש שלך, אולי פקיד שומה יקבל החלטות לא נעימות לגביך, אולי הפרקליטות. מדוע שלא תביא אותם בפני הציבור בישראל? יש איזה סודות לגבי הבנים שלך? איך זה שהבנים שלך מתמנים לתפקידים פה ושם, או מקבלים, או עושים עסקות מוזרות, מאוד, כאשר משרד הביטחון בראשותך מקבל החלטות, למשל נבט מרים שאנחנו חשפנו בניוזואן, קרקע שבמשך תקופה מאוד ארוכה, כמעט 20 שנה, הייתה קרקע שלא בנו עליה. מדוע לא בנו? משום שמשרד הביטחון החזיק את הקרקע הזו והכריז עליה כשטח אש. ולכן אי אפשר היה לקדם תוכניות בנייה, למרות שהממשלה בזמנו קיבלה החלטה לבנות יישוב באזור של נווה תמרים. ולא נעשה מאומה בנושא הזה. ליברמן מתמנה לשר הביטחון, הבנים שלו נפגשים במוסקבה עם משה ישעיהו, כן, שהוא איש עסקים ושהוא מחזיק חלק נכבד יחד עם הקבוצה שלו מהקרקעות הללו. חודש לאחר מכן משרד הביטחון מסיר את ההתנגדות שלו משטח אש. חודשיים לאחר מכן מר ליברמן מתפטר מתפקיד שר ביטחון, ובחודש דצמבר של אותה שנה, אנחנו מדברים על 2018, משה ישעיה מצטרף כשותף לחברה של הבנים שלו. מה אתה אומר בעצם? מסיבות נורא נורא מעניינות. אלה דברים ש... ברור, יואב, אבל מה... יכול לבוא ליברמן, להגיד, לומר, אני לא התעסקתי עם זה, ואני לא קיבלתי החלטות, ואני לא השתתפתי בדיונים, ולא עשיתי שום דבר בנושא הזה. אבל אני חושב שהעניינים הללו, כשמדובר בכסף גדול, ואני מדבר על נווה תמרים, זה פרויקט של למעלה מ-1,000 יחידות דיור, כדי שנבין על מה מדובר, כן? כשמדובר בסכומי עתק כאלה, כשמדובר בנסיבות מהסוג הזה, אני חושב שצריכה להיפתח בדיקה לפחות בנושא הזה. אבל איש לא מרים את הכפפה הזו. אנחנו מצטרפים לקריאה הזאת שלך, יואב יצחק, לא נתת לנו זמן אפילו לשאול אותך שאלות. נתת הרצאה. אמרנו מראש שהדברים הללו מצריכים המון המון זמן, כן? לכן אם אתם מזמינים אותי בפעם הבאה, אתם צריכים להשאיר מספיק זמן לכולנו. 8 דקות קיבלת. גם, לא, אני לא מתלונן. 8 דקות, יואב. אני חושב שהמאזינים יעירו לכם על זה, לא אני. אני זוכר מהתלונות. נעשה תוכנית שלו. יואב יצחק, תודה רבה לך. אנחנו נצא שוב לפרסומות כדי להקל את כל הדברים. שאו יצחק אמר לנו, זה רק הולך ומתקדם. דקה ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו נוסק בסוגיה הסבוכה והקשה והמרתקת. ערב טוב, רוני דרור. רגע, הפעם מותר לשאול שאלות? כן, הפעם מותר. הפעם. רצוי. רצוי, וזה טוב. אנחנו נוסק איתך בשאלה. נשים בפוליטיקה, אם צריכים לעשות להם מכסות נקרא לזה, או לתת להם להתמודד, בואי נראה איזה סרטון. מכסות. VTR, ואנחנו מפנים ל-VTR, או לסרטון, או לסרט, או ל-VTR. ריצ'ראץ', מפלגת העבודה עושה ריצ'ראץ', אישה גבר אישה גבר או גבר אישה גבר אישה, לסירוגין. מהיום הראשון שלי במפלגת העבודה דרשתי ונאבקתי על ייצוג שוויוני ברשימה לכנסת, כי איך יכול להיות ש-51% מהאוכלוסייה יצטרכו להסתפק בפירורים של בקושי רבע ייצוג בכנסת? כל הזמן אמרו לי אי אפשר, זה לא מסתדר, זה לא עובר, אז מסתבר שאפשר. טוב, חזרתם אלינו, רונית דרור, את עובדת סוציאלית, ואת מתמחה בדאגה לשכבות חלשות. סתם. לא. אוקיי, לא רק, לא הזה? רק, אבל חשוב לי. אוקיי, מה דעתך על הסרטון הזה? צר לי, כי דווקא אני מכבדת אותה, ואני מעריכה את זה שהיא בראש רשימה כאישה, והיא עשתה את זה בכוחות עצמה, ועם יכולותיה האישיות והמוצלחות.
למרות שאני לא מסכימה עם רוב הדברים שהיא אומרת, גם עם השפה שלה. כן. אבל מאוד חבל שאישה כזו שהגיעה לבד, חושבת שצריך, אתה אמרת, קראת לזה מכסות, אני קוראת לזה קביים. למה קביים? לדאוג לנשים לקבל קביים על מנת שהן יהיו משוריינות בכנסת ויקבלו כיסאות בכנסת. אז את נגד גם שריון של נשים בדירקטוריונים וחברות? אני נגד שריון, שריון ואפליה מתקנת, שבעיניי היא לא מתקנת שום דבר. גם לא ארגוני נשים, איך ארגוני נשים מתייחסים למה שאת אומרת? זה מה שמעניין. יכול להיות שהן לא אוהבות את זה, כמו שהן לא אוהבות הרבה דברים אחרים שאני אומרת, וזה בסדר, אבל בגדול, כל מה שקורה עם ארגוני הנשים בבסיס שלו, הפמיניזם העכשווי, איך שאני קוראת לזה, הוא בעצם היום בשיח קורבני, בשיח דכאני של נשים. הוא עשה סיבוב שלם וחזר כמעט לנקודת ההתחלה. כן, כאילו נורא עצוב. כי הוא היה תקופות שהוא יותר חזק ויותר אמיץ. לא, היו, התחילתו הייתה באמת לייצר פה סוג של שוויון, שאנחנו מתקדמים אליו, כן, זה תהליך סוציולוגי, זה תהליך שיקח שנים, אבל יותר ויותר נשים תגענה לכנסת, תגענה לדירקטוריונים, אבל בכוחות עצמן. מה שמעניין אותי זה נשים כמוך, כמה נשים שחושבות כמוך מעזות לומר את זה, וכמה אולי מפחדות, באמת כמו שאמרת, בגלל הארגונים האלה, כי יגידו שאת הפנמה של הדיכוי וכל הדברים האלה בעצם. זהו, אני לא חושבת שאני הפנמה של הדיכוי, בכל זאת אני מרגישה שהגעתי לתפקידים... הגעתי להתראיין בתוכנית הזו. הגעתי להתראיין בתוכנית הזו למשל. רגע, אני אזכיר גם שהייתי מועמדת בזהות, מפלגה כזו, מפלגה כזו עם פריימריז, מתוך 25 מועמדים בפריימריז היינו קרוב ל-10 נשים, שארבע נשים נבחרו בעשירייה הראשונה, אני נבחרתי במקום השני, במקום השני, נבחרנו, אף אחד לא עזר לנו, אף אחד לא תרם לנו, וזה היה פריימריז פתוחים של המפלגה, ואנשים הצביעו בעדינו בארבע. אז מה, מרב מיכאלי בחיינית? מרב מיכאלי, א', בחיינית, יחד... עוד מעט משתגע. אנחנו פוגעים לו בשמאלנית, אתה מבינה? לא נורא, הוא התגבר, אבל זה עצוב. דודו, תירגע, דודו, הכל בסדר. גם נורא חשוב לי להגיד לך שלא רק אני חושבת ככה, כבר הרבה מדי נשים חושבות ככה, ואולי חלקן לא אומרות, אבל הרבה גם אומרות. אני חושבת שהרבה יותר נשים יצטרפו אליי, לשיח הזה שאומר, די לאפליה המתקנת הזו, היא לא מתקנת שום דבר, היא פוגעת בנשים, נשים שיודעות ששריינו אותן, הן לא מרגישות הכי בטוחות במקום שלהם, כי הן יודעות שבעצם הן נמצאות שם בחסד ולא בזכות. תגידי, תוקפים אותך על האמירות האלה שלך? תוקפים אותי, בוודאי שתוקפים אותי. בעיקר נשים או גם גברים? וזה בסדר. כאילו גברים שאומרים שאת לא אישה אמיתית, כמו שאומרים על שחורים שתמכו בטראמפ, שהם לא שחורים אמיתיים. אני לא אישה, כאילו, אני... לא, זה מה שאומרים. לפעם, פמיניזם, לפעם. אם זה דברים שאת שומעת. אז אני, צר לי על גברים שמשתפים פעולה עם השיח הזה, אני מודה, יש כזה. אני כן חייבת לספר שהוקמה מפלגת נשים, שהן פשוט לא מצאו נשים שתרוצנה בשבילן, והן באמת לא מצליחות להגיע לאיזשהו מעמד. אני רוצה שאותן נשים שרוצות להקים את אותה מפלגה, שילכו ויתמודדו בכל מפלגה אחרת, בכל פריימריז, שיתמודדו מול ראשי המפלגות, וידרשו להגיע לשם, וגם להנהגה. כאילו, אין שום בעיה, אבל שאנחנו נעשה את זה בכוחות עצמנו, אנחנו לא צריכים לא את העזרה, לא של נשים, לא של מרב מיכאלי, ולא של גברים, דרך אגב. אנחנו יכולות לעשות את זה לבד. מה דעתך באמת על העניין של הצבא, של נשים בצבא, שיש איזשהו רצון לשלב, אבל נשים, למשל, בתפקידים קרביים, וחלק מהאנשים אומרים, אתה מתפרץ לדלת הכי פתוחה, אני בדירקטוריון לחוסן צהל, עם עלם רז סגי, אני נגד שילוב של חיילות קרביות בצהל, אני חושבת שאנחנו פוגעים בהם, דרך אגב, זה הפמיניזם, שהוא בעד שיתוף נשים, ואני, מה זאת אומרת בצבא, גם אני שרתתי, ואני רוצה שאנשים תשרת בצבא בתפקידים נהדרים ומדהימים והכי טובים שיש, אבל לא על חשבון הגב שלנו, לא על חשבון הפגיעות הפיזיולוגיות, מסתירים ופוגעים בנשים מדהימות, בנערות, הם נערות. הוא מנסה לשחק אותה תל אביבי מפה, הוא מנסה להיות מודרני. שימון, אני רוצה להגיד לך, זה אחד הנושאים, אני מוכנה להיות צינית על הרבה דברים, על הנושא הזה, זה אחד הנושאים שהם כל כך פוגעים בבחורות צעירות, הם כל כך פוגעים בהם פיזית, שלא לדבר על נפשית גם, וזה פשוט
אסון בעיניי להרבה מאוד בנות צעירות. יש נשים, קודם כל, קודם כל יש דברים שהם כן מבורכים, נגיד תפקידי לחימה לנשים שכן מותאמים, אבל יש דברים שלא, וזה פגיעה לא רק בנשים ברמה הגופנית, אלא פגיעה בצהל. אני נגד שנשים יהיו לוחמות, נשים לא צריכות להיות לוחמות, זאת דעתי. לא לוחמות. לא צריכות, הן לא יכולות. למה צריך? יש הבדל. אתה צריך להבדיל בין יחידה מתמרנת ליחידה כמו כאלה שתהיה מלחמה, ידעו להבדיל בין המתמרנת. לא, אבל אתה רוב הזמן לא במלחמה. ומה יקרה שבמלחמה ויפלו לך בשבי נשים? טוב, עזוב, אני לא צריך לדבר על זה. אני לא חושב שזה כאלה שיוציאו אותם לקרב. אולי אתה לא מכיר את כל הנתונים, אבל הנתונים הם חמורים מאוד. לא רק מצהל, גם מצבאות אחרים. דוקטור רוני דרור, התחלנו בסקירה של צהל, בפעם הבאה נעבור לסקירה של שאר הצבאות. אין שום בעיה. עזרת לנו מאוד, השכלת אותנו, את מזלת לי, זה אומר שיש לך עכשיו יום הולדת. הייתה, שבוע שעבר, מזל טוב, תודה לך. מזל טוב, תודה רבה לך, יישר כוח, פרסומות, ותחזרו אלינו, אנחנו נעבור לשודדים הגדולים, לוול סטריט, ומה שקורה בכלכלה העולמית. תאמינו לי, זה מרתק. מרתק. גם זליך. חזרתם אלינו, ועכשיו לסיפור שלדעתי הוא הסיפור הכי מסיר בכלכלה העולמית. בשביל הסיפור הזה אני צריך לדודו אולצמן, ערב טוב. כלכלה לשנה, בנק הפועלים. איזה בנק הפועלים? איזה בנק? אני כבר לא בנק. אבל היית בעבר. בבינלאומי. בינלאומי. כן, הבנק שאוסר על מסחר בביטקוין וכל זה. הבנק הכי קשוח במסחר של מטבעות קריפטו. אל תביאו אותי לשם. אבל בוא נדבר עכשיו. בוא נדבר על כמה מושגים. בוא נדבר על רדיט, על הפורום הזה, ששם החבר'ה של, נקרא לזה, המילניומס. המילניאנס, אתה קורא להם? אני קורא להם העיקרים. אוקיי, זה בסדר, כל אחד יכול לקרוא לזה. העיקרים החליטו להצטרף ביחד באמצעות אפליקציה שנקראת רובינהוד. הם קונים ללא עמלות כל מיני מניות שהם ממליצים עליהם, והם נלחמים נגד השורטיסטים, והם מחכים לשורט סקוויז. אתה צריך להבין דבר אחד. המלחמה היא כנגד הממסד. זה המלחמה. המלחמה, אני שמעתי שזאת אומרת, זה המלחמה היא נגד מי שדפק אותם. נכון, אותם שורטיסטים שדפקים את האונשטיין ב-2008. זה הממסד. אבל זה הממסד. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. זה הממסד. אבל אתה צריך להבין. אתה רואה, אני אומר לך שאני אשאל אותך שאלה ואתה אומר לך. רגע, לא, אבל אתה צריך רק להבין, ושהציבור שלנו שצופה בנו צריך להבין, שזה לא רק הממסד בארצות הברית. זה הממסד באירופה וזה הממסד במקומות אחרים. זה כבר התחיל לעבור לאירופה, ואני מודיע לך שזה גם עבר לעוד. עכשיו אני אשאל אותך. על שתי המניות העיקריות שעכשיו העיקרים, אותם אלה שמריצים ונלחם נגד השורטיסטים, GME ו-AMC, אוקיי? יפה, יפה, אתה רואה? למדת את הסימבולים יפה. למדתי יפה, למדתי את הסימבולים. בוא תחשוב למה למדתי את הסימבולים. אבל אל תגיד. אוקיי. אין לך כסף. לא המלצת מסחר. האם היה שורט? לא, אין לו כסף בזה, אני אומר לך. האם היה שורט סקוויז שם או לא? ברור. ברור, כי מה קרה? אז למה הם מחזיקים עדיין? תקן את המניות. לא, תקשיב, זה עוד לא נגמר הסיפור הזה. הרי בעצם, כשקיבלנו את ההודעה ביום חמישי, בתחילת המסחר בארצות הברית, שאפליקציית המסחר רובינהוד חסמה את כל המשתמשים שלה, אוקיי? ללא הבדל בכלל מלקנות את אותם המניות המדוברות, כולל המניות של אותה חברה של רשת המשחקים, GME, כולל AMC, כולל עוד מניות נוספות, לא יכולת לבצע בהם פעולה, אלא למכור. וכל זה, פה זה מתפתח. הדיון ברשת... אבל יום למחרת אני מספר לך, זה כן עליו. בלילה כבר, שנייה, בלילה בסיום המסחר, יש הרי מסחר לאחר המסחר. נכון. אוקיי? הם כבר אישרו לקנות. הלחץ היה אדיר מצד הממשל. כלומר, מצד הממסד... אתה לא קונה את הטענה שלהם, שהם בעצם נגמר להם, הם כבר לא היו נזילות, לא יכול? מה פתאום? יש סיפורים שהוא מושקע שם במיליארד דולר. נגמר הנזילות לרובינהוד בגלל משהו אחר. אבל אני רוצה להגיד לך שהלחץ אליהם היה אדיר מאוד. אל תשכח שמי שהיום משרתת כשרת האוצר בממשל החדש... ג'נט ילין הייתה מאפרת, נכון. היא הייתה דוברת, נתנה הרצאות לחלק מאותם גופים שעשו שורט על אותם מניה. עכשיו, דודו. חשוב להבין את הדברים האלו. כשהיא באה ונותנת הרצאה, היא מקבלת מיליונים על מיליונים של דולרים מאותם גופים. עכשיו, דודו, למה שהם יחזיקו, עכשיו שנייה, למה שהעיקרים ימשיכו להחזיק במניות של AMC ו-GME, כי לא כולם, בגלל שהם עוד לא ניקו את כולם?
עוד לא ניקו את כל השורטיסטים. ודאי שלא. כלומר, לדעתך הם יאמנות האלה המשיכו לעלות. אני לא יודע להגיד לך יעלו, אתה יודע, אני יודע שיהיה מסחר מאוד תנודתי באותם מניות, עד שהעסק הזה יירגע. אבל בוא תחשיב עוד דבר אחד, עוד נתון אחד מאוד חשוב. החברה, שזאת שהייתה כותבת דוחות, על איזה מניות כדאי לעשות שורט, סיטרון, כן, היא הולכת ללונג, נכון. היא גמרה לתת, היא לא תיתן יותר. עכשיו, למה? האם הולך להשתנות המסחר בוול סטריט? האם זה יפחית את השורטיסטים וזה ישנה טיפה את המסחר? ברור, ברור שזה ישנה. מכיוון שהיום, הרי הכל גלוי. זאת אומרת, גם כאן בבורסה בתל אביב, אתה יכול לדעת על כל מניה ומניה, כמה שורט יש על אותה מניה. עכשיו, אם בא לך, אוקיי, להיכנס, ויש לך מספיק כוח, ואני אזכיר לכולם את ג'ורג' סורוס בשנות ה-90 שאימר כנגד הלירה הסטרלינג והפיל אותה. הפיל אותה, נכון. אז כשאתה מדבר על ההמון, בהחלט הוא יכול להפיל את הממסד בעולם של הדימויים שלך. מי מנצח בינתיים, העיקרים או העיקרים? ברור שאתה, לטענתך, העיקרים האלו שכרגע מנצחים. אני חושב שבכלל כל הסיסטם הולך להשתנות, ואתה רואה את הפאניקה שקיימת, לדוגמה, כאשר רק אילון מאסק לא צייץ, שינה את האייקון אצלו בטוויטר לביטקוין, ראית מה קרה, מה קרה למטבע? כן, אבל חזר זה ירד, רגע, עוד פעם התחילית עם זה. אבל אתה קיבלת ביום שישי כבר התייחסות מהבנק המרכזי האירופאי מאחד בשם מחלוף. איזה שטויות מה שהוא אמר, נו. ברור שזה שטויות, אני אומר לך כאן בשידור, ואת חנן שטיינר שאתה הרחת פה אך לפני שבוע ומשהו, איך הוא אומר? אני מוכן להתערב שהיורו ייעלם לפני שהביטקוין ייעלם. ואני מסכים איתו, דודו אולצמן, תודה רבה לך, גלעד צווי. תודה רבה גם לך. ועכשיו, אנחנו עוברים לתוכנית המרכזית של האריה, ולימור סממיין דרש. ערב טוב לכם. ערב טוב גם לך, שמעון ביטקוין ריקלין. מה שומך? ברוך השם, בסדר גמור. איך אצלכם במרד העיקרים? אתה מצטרף במרד העיקרים? אני לא יודע, אני... אני כן. אני אסביר לך מה הבעיה, שמעון. בגלל שאני יודע היסטוריה, אני יודע מה קרה למרד העיקרים הקודם בצרפת. נגמר לא טוב, אז כאילו בוא, אולי צריך לתת להם שם אחר מאשר מרד העיקרים. תבדוק אותי. כי אתה תומך באדמונד ברג, כל הליברטיאנים תומכים באדמונד ברג. אני לא ליברטיאן. ופוחדים ממהפכות אמיתיות. אני שמרן, שמרן, זקן ומאפיר. שמעון, חבל על הזמן, בלבולי מוח. הראל סגל, אני אגיד לך רגע אחד, רגע אחד, הראל, שנייה אחת. אומנם אני לא שומע אותך, אבל משהו אחד אני יכול להגיד לך, שהמהפכה בעולם הפיננסי החלה, והעשור הקרוב, המציאות תעלה על כל דמיון. תמשיך לעקוב. אני אמשיך לעקוב. הראל סגל ולימור סממיין. להתראות.